את אנרגיית השמש זה וואו. בלעדיה לא יהיו חיים בכדור הארץ ולא יהיו בני אדם שינסו לרתום את האנרגיה שלה. וכידוע, אם יש דבר שיש לנו בשפע בארץ, זה צרות. בשמש. אז שלום לדור קורניאנסקי, יזם בתחום האקלים ומנכ"ל הסטארט-אפ גרין דייז. אז בוא תספר לנו קצת מה גרין דייז עושים. אז אנחנו המרקט פלייס לרכישת מערכות סולריות בדיגיטל, סקאי סקנר של מערכות סולריות ומערכות אגירה, סוללות. יאללה, נעשה איזה טלפון למאסק, נספר לו שיש פה פתרון. אנחנו נשמח, אנחנו גם מגיעים לשם. גם אני הייתי שמחה אם רק היה לי אותו בספיד דייל. אתם פונים לארגונים, לצרכנים פרטיים? אנחנו פונים לצרכנים פרטיים, לבעלי בתים פרטיים, משקים, נחלות, גם לארגונים. ואיך זה עובד? פשוט כאילו פונים אליכם, נכנסים דרך המרקט פלייס הזה, מכניסים לסל פאנלים סולריים ומתחילים הכל דיגיטלי. אתה בשלב ראשון עושה בדיקה ראשונית, אתה יכול לעשות את זה לבד בעצמך. זה מבוסס על תצלומי אוויר עם טכנולוגיה שאנחנו פיתחנו, שמזהה בדיוק כמה פאנלים סולריים יכולים להיות לך על הגג. ואנחנו שולחים לך הודעה בוואטסאפ, כן או לא, ומה תהיה הפוטנציאל, מה יהיו הרווחים. זה בשלב ראשון. שלב שני, אתה רוצה לקבל הצעות, אתה משלים טיפה פרטים, פחות מדקה, ואתה תוך שעה אמור לקבל לפחות 3-4 הצעות הכי טובות שהצלחנו למצוא עבורך. וואו, אז אתם בעצם מתווכים בין חברות שמשווקות את הפאנלים הסולריים לבין האנשים הפרטיים שבעצם מעוניינים ביישום של זה, אבל לא יודעים כל כך מאיפה להתחיל, אם זה בכלל ישים עבורם, כמה, למה. יש הרבה דיסאינפורמציה, הרבה תחרות בשוק הזה, ואנחנו באים לעשות סדר, באים לעזור לצרכן הפרטי, לעשות השוואה שהיא תפוחים לתפוחים, שווה בשווה, שהוא ידע בדיוק שהוא יכול לסמוך על הנתונים האלה. זה קורה בגלל שאנחנו משתמשים בטכנולוגיה שאנחנו פיתחנו, שמחשבת את כל הפרמטרים. למעשה, מעל 30 פרמטרים של השוואה. כמו מה למשל? למשל, מה יהיו הרווחים ב-25 שנה? מה תהיה ההכנסה בכל אחת ואחת מההצעות? מה תהיה גודל המערכת? כמות הפאנלים שיהיו על הגג. היום אם אתה עושה את התהליך לבד, אחד יגיד לך X, השני יגיד Y, אתה לא תדע למי להאמין, למי לפנות. כן. אצלנו הכל שווה בשווה. וגם אתה בטח משלם לא מעט וצריך לעשות הרבה עבודה כדי בכלל לקבל את ההצעות מחיר, להבין איזה רלוונטי. כן, אבל אני שנייה שאלה, אתה מדבר פה על רווחים. ברווחים אתה מדבר על חסכונות בחשבונות חשמל, או שאתה ממש גם מייצא את החשמל בעצמך, אתה הופך להיות מעין תחנת כוח קטנה? אתה בעצם הופך להיות מעין תחנת כוח קטנה, מייצר לעצמך חשמל, אתה מייצר עצמאות אנרגטית לעצמך. אני מסתכל על חשמל כמו על מים. זה קודם כל זורם אליך. אם אתה משתמש בחשמל, אז חסכת בחשבון החשמל, תעריף גבוה. היום זה עלה ממש לפני חודשיים, עלה ב-2.6%. אז אתה חוסך את החשמל בחשבון החשמל שלך קודם כל. אבל אם יש לך עודפים, אתה מוכר אותם לחברת חשמל. אתה מוכר אותם בתעריף גבוה של 48 אגורות. לחברת החשמל בחזרה. כן. כאילו, טוב, לא בחזרה, כי אתה לא משתמש. אתה פשוט מסתכל על חשבון חשמל שלך, ובמקום לראות 2,000 שקל, אתה רואה מינוס 800 שקל. שהמינוס זה בעצם פלוס. הם משלמים לך את הכסף הזה, ואני אגיד יותר מזה, ממש לפני חודש יצאה גם החלטה שנותנת לכל מי שנמצא בערים, באזורים מיושבים, פרמיה נוספת, עוד 6 אגורות, בעצם על התעריף של 48 אגורות, שזה יוצא מאוד מאוד משתלם, תשואות של, אנחנו רואים היום תשואות של מעל 16%, 16 עד 22%, תלוי בגודל המערכת וסוג הגג. זה ממש, זה גישה מרעננת, כי בדרך כלל כשמדברים באמת על אנרגיה מתחדשת, פאנלים סולריים מדברים מהכיוון שבמן הסתם, אני בטוחה שזה חלק מאוד מאוד גדול ממה שאתם עושים, הכיוון הסביבתי. ואתה בעצם אומר, נכון, יש את הכיוון הסביבתי, אבל אתה מדבר שנייה על האינדיבידואל. והאינדיבידואל, עם כמה שחשובה לו הסביבה, הכיס יותר חשוב, או לא יודעת אם יותר חשוב, אבל הכיס גם מאוד מאוד חשוב. אתה אומר בעצם, אתה גם שומר על הסביבה בצורה משמעותית, אבל גם יכול לעשות רווח לא קטן. אז מה טוב? ווין ווין? לחלוטין, משם הגענו, רצינו לעשות אימפקט, ובעצם לעזור לאנשים להתקין כמה שיותר מערכות סולריות, ולהסביר להם שזה השקעה סולידית ובטוחה, וקודם כל זה השקעה. ובין היתר, אתה תורם המון לסביבה, ואתה מייצר עצמאות אנרגטית גם למדינת ישראל, וזה חשוב היום, אנחנו רואים את החשיבות ואת הדברים שמדברים עליו היום, כל מיני תרחישי עלטה, וגם יוצר לעצמך עצמאות אנרגטית, במידה ואתה מתקין גם סוללה. אז אוקיי, אז שנייה, בוא תרחיב דקה על הנקודה הקודמת, באמת תרחישי עלטה, אתם רואים עלייה בביקוש מאז 7 באוקטובר, איך אתם הגבתם בעצם לכל הלחימה, ואיפה זה תפס אתכם? אז זה תפס אותנו למעשה המון... במדים בצבע ירוק זית. הגענו גם לשם, 50% מהחברה, יותר מ-50% מהחברה התגייסנו,
וגם אנשים לא עניין אותם באותו רגע לרכוש מערכות סולריות. אבל אחרי חודש, חודשיים, 3, התחלנו לראות עלייה מטורפת בביקוש, ואני אגיד יותר מזה, עלייה מטורפת בביקוש למערכות סולריות שמשולבות עם סוללות. זה נקרא מערכת משולבת אגירה. ואנשים הבינו... בעצם זו אוטונומיה... עצמאות אנרגטית. עצמאות אנרגטית. אתה מייצר לעצמך עצמאות אנרגטית, יש לך ביטחון שבמקרה חירום תוכל להפעיל 2 מקררים, תוכל להפעיל תאורה בבית, כמה שקעים. בעצם זה תחליף... מתן לאייפון, נו בואו נדבר, נהיה ריאליים, עזוב אותך מקרר. אתה מכבה את הכל ונשאר חס וחלילה בממ"ד עם החשמל. וכמה זה ריאלי בעצם? מהיום שאני פונה אליכם לאתר, כמה זמן אחרי זה אני יכולה לייצר לעצמי עצמאות? אנחנו רואים היום התקנות, פעם זה היה חצי שנה עד שנה. חברת חשמל ומשרד האנרגיה עשו שינוי והקטינו את הרגולציה. היום, תוך חודש, חודש וחצי, 3 חודשים מקסימום, יכולה להיות לך מערכת סולרית על הגג ומערכת אגירה בבית, שתיתן לך את העצמאות הזאת. ואם דיברנו קצת על אקלים, אז אני מבקש מהציבור להפסיק לרכוש גנרטורים, זה פשוט עצוב לראות שלשם הולכים הפתרונות. גנרטור זה גם מזהם, גם מצריך טיפול, אנחנו... אבל מה קורה בימים של חורף, למשל? אז גם בחורף יש שמש, גם בחורף אנחנו מייצרים חשמל, אבל פחות. בקיץ אנחנו מייצרים הרבה חשמל, בחורף פחות חשמל. אתה רואה, יש נוגברות ומצבים שפתאום נגמר החשמל בבית בגלל שהיה כמה ימים... אתה תמיד נשאר מחובר לרשת החשמל, אז לא יקרה מצב שלא יהיה לך חשמל, אתה תמיד מחובר לרשת. אתה במקרה חירום, כמובן, יכול להשתמש בחשמל של עצמך, אם יש הפסקת חשמל. כן. בכל מקרה. שנה שעברה ראינו עומס בביקוש, חברת חשמל פשוט עשה הפסקות חשמל מבוקרות. ומדברים איתנו על שבוע שאולי בצפון לא יהיה חשמל, אז זה חשוב לאנשים. לעומת לצורך העניין גנרטור, אתה כל יום, השמש זורחת ומייצרת לך את החשמל. כן, בין אם יש לחימה ובין אם לא, השמש ממשיכה לזרוח. וממש ככה לסיכום, אתה יכול לתת לנו כזה כמה נתונים על המגמה העולמית, כי זה משהו, זה טרנד, או אני לא יכולה להגיד, אפילו להשתמש במילה הזאת, אבל שאנחנו רואים לא רק בארץ. ברור, זה כבר עבר את הטרנד, כלומר, זה היום מאוד מאוד נפוץ. באירופה, אפילו שיש להם פחות שמש מאיתנו, יש הרבה יותר התקנות. אנחנו רואים חדירה לשוק מטורפת. גם בארצות הברית, קליפורניה, מעל 27% מהחשמל שלהם מיוצר באמצעות פאנלים סולריים. ואנרגיה מתחדשת. זה נתונים מטורפים, אז המגמה לחלוטין הולכת לשם. טוב, אז זה רק מתבקש שגם אנחנו נשלים את הפער ונגיע לשם בתור מדינת השמש. לגמרי. אז תודה רבה לך, תודה דור. בשמחה, תודה לך.